גבירותיי ורבותיי, בני המשפחות היקרים, נצר, בן צבי, בללי, חבריי וחברותיי למרכז דיין, לחוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה, קהל נכבד, סטודנטים, אני מתכבד לפתוח את ערב העיון והזיכרון לחללי החוג להיסטוריה של המזרח התיכון ומרכז דיין. אנחנו כמובן כמדי שנה מקיימים את החובה הקדושה הזו, עושים זאת במרץ רב, משום שאנחנו משתמשים באירוע הזה גם כדי להביא חלק ניכר מהדברים שיושבים על שולחן המחקר שלנו, הגיגים שלנו, אבל גם באמת להעלות את זכרם של מי שהיו כאן איתנו במחיצתנו לפני עשרות שנים או לפני שנים אחדות, ויכולים היו וצריכים היו לעמוד כאן איתנו. אנחנו פותחים את ערב העיון והזיכרון בדקת דומייה לזכרם של הנופלים. אני אבקש מהקהל לקום לדקת דומייה. תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, אנחנו היום מעלים את זכרם של חברינו, יקירינו, שנפלו במלחמות ישראל, הצעיר שבהם, מי שלי באופן אישי הייתה הזדמנות להיות מורה ההוראה שלו, הוא זיו בללי, שנפל במלחמת לבנון השנייה, ואנחנו שוב כמדי שנה מצמידים את זכרו לזכרם של מי שנפלו לפני 45 שנה במלחמת יום הכיפורים, אותה מלחמה שבאמת תעמוד במרכז הדיון שלנו היום, 45 שנה למלחמת יום הכיפורים. השניים שבאמת עשו את דרכם החלוצית במערכי המחקר וההוראה במרכז דיין ובלימודי מזרח תיכון היו יהושפט נצר ואבישי בן צבי. אני כאמור לא הכרתי אותם, אבל באמת יצא לי ברבות השנים לשמוע רבות על האיכות הייחודית של כל אחד מהם, ועל באמת הדברים הכל כך קסומים שחוו אנשים במחיצתם, גם על הפוטנציאל המחקרי שלהם. היום תודות ל ערנותו וייחודיותו של פרופסור מדי ויצמן, חברנו במרכז דיין ובחוג, הוא הביא לתשומת ליבי את המאמרים או המחקרים שהספקנו להוציא גם אחרי לכתם, הן של אבישי ושל יהושפט, וביקשנו באמת רק להביא אותם לפניכם. זה משהו שפורסם ב-1976, כמובן אחרי לכתו של יהושפט נצר. המחקר הזה הוא מחקר שהוא עוסק בתנועת הנוער הערבי החלוצי. זה סוגיה בתולדות מה שאז נקרא ערביי ישראל, היום פלסטינים אזרחי ישראל, אבל אלה היו כבר אז סוגיות שעמדו במרכז הדיון והגיגים של חוקרי מרכז דיין או אנשי החוג להיסטוריה של המזרח התיכון. באותה נשימה הבאנו גם את מה שפורסם ב-1974, פרי עיתו של אבישי בן צבי, שוב לאחר לכתו, ההתפתחות האידיאולוגית של משטר המהפכה במצרים. אלה דברים שיכולים ללמד מעט באמת על הפוטנציאל הרב שהיה טמון
באבישי, ביהושפט, בזיו, ואנחנו כאן היום גם מעלים את זכרם, אבל מציינים את העובדה שאנחנו עושים זאת 45 שנה למלחמת יום הכיפורים, מלחמת 1973, מנסים באמת דרך הזיכרון ודרך ההרצאה לשאול את עצמנו שאלה שנדמה לי שרוב האנשים שיושבים פה שואלים אותה מדי פעם, מה בין אז להיום? ומכיוון שמה שהיה אז נצרב באופן טראומטי באתוס הישראלי או בתודעה הישראלית, ברור שאחת השאלות שנגזרת מהשאלה הראשונה היא מהו הלקח, מה נלמד או מה ניתן ללמוד וליישם להבא. אפשר לדבר רבות בנושא של מה שנקרא המחדל, דפוס קבלת ההחלטות, כל ההיגיון שנתפס כחזה שקושר את ניצחון 67 לאירועי 73, אם תרצו אופוריה. אבל אחד הדברים שאנחנו כחוקרים שולים מאותו אירוע של מלחמת 73, משהו לדעתי הופך להיות נר לרגלינו מאז ועד היום, גם במערכי המחקר וההוראה, משהו שהיום נתפס כסוג של רעה חולה ובא לידי כינוס במושג קונספציה. קונספציה שקשה לפעמים להגדיר אותה בקווים מדויקים, משום שהיא בנויה על הלך רוח ועל מצרף של נתונים במציאות זזה ומשתנה, היא בהחלט יכולה להוביל את המתבונן, את החוקר, את מקבל ההחלטות, להנחה מקדמית שמה שמסוכן בה זה שהיא, זה יכול לקרות לך גם בניתוח היסטורי רטרוספקטיבי, it tells you where to look. קונספציה או הנחה מקדמית באופן עורמתי מכוונת את עיניך במציאות שבה אתה או אליה אתה מתייחס לאותן נקודות שמחזקות את המובן מאליו או את הנלקח כמובן מאליו. בהרבה מאוד מקרים עובדות סותרות או כאלה שבאמת יכולות לזעזע את אמות הסיפים איכשהו מודחקות הצידה, והדברים היותר נוחים במוחו של אדם, ויהיה זה מקבל החלטות כזה או אחר, או אדם בחייו האישיים או בחייו הקיבוציים, חייב באמת להביא את הדברים לאותו מקום של שקלה וטריה, ולהיזהר באמת זהירות מהירבית, פן תהיינה בסופו של דבר, קונספציות מהסוג הזה, שתראה לנו לכאורה, את הדרך לחוף מבטחים, אבל בעליל עלולה להוביל אותנו למקום אחר לחלוטין. אנחנו, לפחות אני, גם במערכי המחקר וההוראה, מיישמים הלכה למעשה את לקח יום כיפור, גם במעבר שלנו בתקופה של פוסט האביב הערבי, לא צריך להיות מומחה גדול כדי להבין שהמזרח התיכון עבר מטמורפוזה, שינוי דרמטי כמעט בכל מימדי החיים. ואחד הדברים שאנחנו עושים, גם אם איננו יודעים איזה אנו הולכים או לאן אנו פונים, ברור לנו שאחד הדברים המרכזיים שישנם כאן זה להתנער מכל מיני תפיסות שהיו לחם חוקנו במשך תקופה ארוכה מאוד. אני קורא לזה בסופו של יום להלך בנתיבות המאה ה-20, אחרי שפשטת את מדי, להלך בנתיבות המאה ה-21, אחרי שפשטת את מדי המאה ה-20. אני חושב שאנחנו על כל צעד ושעל, גם במזרח תיכון כזה כמו היום,
כשאתה מביט צפונה, אתה מביט דרומה, ואתה מביט מזרחה, ואנחנו יודעים שניתוח עמוק נדרש כאן, ולא אחת באמת אפשר להגיע למסקנות שהן מניחות את הדעת, או יוצרות איזשהו סוג של מרגוע זמני, אבל אם יש משהו שנשאר ממלחמת 73 במזרח התיכון, זה סוג של פרפרזה שאפשר להביא אותה על המשפט אשרי אדם מפחד תמיד. עדיף בצורה כזו או אחרת לשבת על המדוכה, להבין כמה המציאות נזילה, כמה היא ורסטילית, לקרוא אותה כפי שהיא, לא כפי שהיא צריכה להיות, או לא כפי שאני חושב שהיא, להגיע עדיה כמעט בכל הדיסציפלינות שיש בידינו, ולייצר מצב של צמצום שולי סיכון. להגיע כמובן למרחב ידיעה מוחלט ואולטימטיבי, זה דבר שקשה מאוד להשיג אותו, אבל אנחנו היום מבינים דווקא על גב 73, שחלק ניכר מהדברים, ואני יודע שגם במערכות המודיעין, וגם במוסדות אחרים, בהרבה מאוד מקרים התפתח הסיפור של האיפכא מסתברא, ושל הטלת הספק, ובצדק, אבל אנחנו כחוקרים, או כמי שאמורים להגיע לליבה של הדברים, נצטרך בסופו של דבר לשנס מותניים, ולשנן את הלקח של 73. סדאת הוא לא נאסר, ואי אפשר לקחת אותו for granted. המציאות במזרח התיכון לאחר כן השתנתה, וגם אותה אי אפשר לקחת כמובן מאליו. למעשה, אם תסתכלו על אותה רצועת זמן של 67-73, היא מכנסת בתוכה כמעט את כל ההיסטוריה הסוערת של המזרח התיכון במאה ה-20. אנחנו היום, בתקופה של לאחר האביב הערבי, נצטרך כמובן בהתאם ללקח הזה להמשיך ולשמש, אני חושב, לפיד, אוכל חלוץ, בנושא הזה של ראו הוזהרנו, ובנושא הזה של אין הביישן למד, לא רק במובן של הידע הבסיסי, אלא במובן של צנעה וענווה באשר ליכולת שלנו להעריך או לנתח מהלכים גדולים. צריך יהיה לעשות זאת, אבל עם קורטוב של מלח, וזו בסופו של יום המסקנה הנכונה. אנחנו חשבנו היום לעשות משהו, או לקיים את האירוע הזה בצורה קצת שונה מברגיל. ואחד הדברים שאנחנו מבקשים לעשות כאן, מעבר לעניין של מסמר הערב או ההרצאה המרכזית, זה לשמוע את רשמה ואת חוויותיו של מי שעומד מאחורי הארגון של האירוע הזה היום, דני בן צבי, אחיו של אבישי בן צבי. קראנו לזה בהזמנה שקיבלתם בצילו של האח. אני חושב שגם בדברים של דני וגם במסירות המופתית שלו לעניין של הזיכרון וההבנה שלו של כמה חשוב להנחיל את החוויות שנגזרות בצידי השכול ובתוכו לציבור הרחב הישראלי על כל גווניו, באמת נרתם לעניין שלנו היום, ואני מזמין את דני בן צבי לשאת את דבריו כאמור בצילו של האח. דני, בבקשה.